הכנה לשינה. הרבש, איגרת כף א'. רק על נקודה זו צריכים לתת את כל המרץ, מה שהאדם רכש מהנקודה שבלב. כי כל נקודה שבלב נותנת כוח לעבודה. אבל עם הכוח הזה הולכים ומשמשים להסביבה. שוב, רק על נקודה זו צריכים לתת את כל המרץ, מה שהאדם רכש מהנקודה שבלב. כי כל נקודה שבלב נותנת כוח לעבודה. אבל עם הכוח הזה הולכים ומשמשים להסביבה.